לכולם יש אחים, אבל אין אחים יותר טובים בשבילי. תודה לאלוהים, לאמא, לאחים שלי. תודה לכולכם על שהשתתפות. אם אני רוצה להגיד מילה לזכר של אמי, אני רוצה להגיד שאני נורא, נורא, נורא מתגעגעת לאמא. פעם היה נהוג, לפני יושבו, הנשים היו יושבות, מבררות אורז בשביל אושר פלוב, יושבות מכוננות ובחות. אמת, אני מתגעגעת לאמים האלה. בא לי לבכות, בא לי להזכיר, לא בגלל שלא טוב לי, אני את אמא, שם אמא שלי, כל יום בעבודה, אין כזה מצב שאני לא מדברת. לכל מטופל שני מטפל אמא שלי, כזה טיפול נותנת למצב הזה. נכון. אני כל יום מזכירה את אמא, אחד בא כאבי בטן, אז אמא שלי אמרה, כזה קומפרס תעשה וכזה אוכל טופל. אף אחד לא צוחק עליי, כולם יודעים שאני אומרת אמת. וכל העבודה שלי קשורה באמת לעקרונות, מה שאימא, קצת זכרתי משעים, מה שאימא אמרה. בגדול אני למדתי רק אחריה, מתי שכבר לא הייתי איתה בתקשורת ישרה, אבל תמיד, תמיד, גם היום, אני ממש מרגישה את הנוכחות של אימא על ידי לצידי. פשוט לצידי, לא... זה נראה הזוי, אבל זה מה שאני מרגישה. וכמה שנראה מוזר, כמה שזמן יותר רחוק בין... ובן, אני מבקשה יותר ויותר מתגעגעת, מאוד מאוד מתגעגעת לאמא. זה מה שאני רוצה להגיד לכם. תודה לכולכם. אני מודה לאלוהים על ילדים שלי, על נכדים שלי.